שלום לכולם, כאן ינון פרק ואנחנו ממשיכים עם 6 ימים עם JavaScript. אנחנו בפרק השני של השיחה שלנו על אירועים, איבנטים. בפרק הקודם ראינו איך אנחנו קושרים Event Handler לאירוע מסוים שיכול לקרות על איזשהו HTML אלמנט. בפרק של היום אנחנו נראה מה זה Event Bubbling ונראה איך זה מאפשר לנו לכתוב קוד JavaScript נקי ויעיל יותר. לכל שאלה שיש לכם במהלך המדריכים האלה, אל תתביישו לשלוח לי אימייל mi@inonperek.com, וכמובן תבואו לבקר באתר שלי mobileweb.inonperek.com, יש שם גם את כל המדריכים האלה וגם מידע על דברים נוספים שאני עושה. עכשיו כשמדברים על Event Bubbling, דבר טוב להשאיר בראש זה איך נראה ה-HTML. נניח שיש לכם div ובתוכו שתי תמונות, שני image elements. עכשיו מישהו לוחץ על אחד מה-image elements, נוצר אירוע קליק על ה-image element. האירוע קליק הזה מטופל על ידי Event Handler. ה-Event Handler זה פונקציה שמקבלת Event Object. כל הדברים האלה ראינו אותם פעם קודמת. ה-Event Object הזה יש לו מספר מאפיינים. אנחנו פגשנו את המאפיין Target. Target כולל או מתייחס ל-Image Element שעליו לחצנו. חוץ ממנו יש גם את Current Target, שזה מאפיין נוסף, שב-Image Element הראשון באמת מתייחס לאותו ה-Image Element, הוא שקול לגמרי אותו הדבר כמו Target. אחרי שגמרנו לטפל באירוע במסגרת ה-Event Handler'ים של ה-Image, האירוע מתחיל לבעבע כלפי מעלה. זה קורה תמיד כמעט על כל אירוע, יש מספר אירועים שלא מבעבעים, אבל רוב האירועים ב-HTML מבעבעים. ברגע שהאירוע מבעבע נקרא קוד הטיפול באירוע שמחובר על ה-div element שעוטף את האימג'ים. עכשיו, current target של ה-event object יתייחס ל-div element, וטארגט עדיין מתייחס לאלמנט שיצר את האירוע. אחרי שה-div element סיים לטפל באירוע, האירוע הזה ממשיך עוד צעד למעלה לכיוון הדוקומנט. עכשיו ה-current target מתייחס לדוקומנט, וה-target עדיין נשאר או עדיין ממשיך להתייחס ל-image element שיצר את האירוע. בואו נראה דוגמה איך אנחנו יכולים להשתמש בביעבוע כדי לייעל את קוד טיפול באירועים שאנחנו כותבים. לצורך הדוגמה, הכנתי לנו HTML קצר שמורכב מדיב חיצוני קונטיינר ו4 דיבים פנימיים. בואו נראה מה קורה כשאני פותח את ה-HTML הזה בדפדפן. 4 דיבים פנימיים והדיב החיצוני. כרגע אין עליהם שום טיפול, אם אני לוחץ עליהם לא קורה כלום. אני רוצה להוסיף קוד שכשאני אלחץ על הדיבים הפנימיים, צבעם ישתנה לירוק. איך אנחנו נעשה את זה? אז באופן רגיל אולי היינו מוסיפים Event Handler על כל אחד מהדיבים הפנימיים. אבל הפעם אני אשתמש ביכולת או באפקט הבאבלינג כדי לקשור או לשים Event Handler על הדיב החיצוני בלבד, וה-Event Handler הזה ישנה את הצבע של כל אחד מהדיבים הפנימיים. בעצם כל פעם שיש לחיצה על דיב פנימי, אחרי הלחיצה, ה-Event מחלחל כלפי מעלה לדיב החיצוני. אז אני יכול לשים Event Handler אחד, הוא יתפוס את כל האיבנטים. איך זה נראה בקוד? פשוט ניקח את הקונטיינר, query selector container, אחרי זה נרשום את הקוד to green, פונקציה שמשנה צבע לירוק. אם אתם זוכרים, אמרנו שפונקציות שמטפלות באירועים מקבלות מידע לגבי האירוע. המידע הזה, EV, כולל כל מיני מאפיינים. המאפיין שמעניין אותי כרגע זה איזה מהדיבים הפנימיים יצר את האירוע. המידע נמצא במאפיין target של EV. זה בדיוק הדיב הפנימי או האלמנט הפנימי שיצר את האירוע. אז אני אקח את EV target ואני אשנה לו את הצבע לירוק. עכשיו, אם אני אשתמש Add Event Listener, כדי להוסיף קליק על הקונטיינר שלהם, שיפעיל את to green, מה שאני אקבל כשאני אעשה רענון לעמוד, שכל פעם שאני לוחץ על דיב פנימי, הדיב נצבע בירוק. הפתרון הזה כמעט מושלם, אבל עדיין לא מושלם. למה? מה קורה אם אני לוחץ על הדיב החיצוני, על הקונטיינר? הייתי מצפה שלא יקרה כלום, אבל בפתרון הזה, הקונטיינר עצמו נצבע בירוק. זה לא כל כך טוב. הסיבה לזה אגב, היא שה-Event Handler שלי משוייך לקונטיינר, לכן זה הגיוני שהוא יצבע בירוק. אנחנו נרצה לבדוק
כדי לתקן את זה, האם הדיב שיצר את האירוע הוא אותו הדיב שמטפל באירוע או שלא. אם זה אותו הדיב, אנחנו יודעים שלחצנו על הדיב החיצוני. אם זה לא אותו הדיב, אנחנו יודעים שאנחנו מטפלים באירוע שהוא לא שלנו, ולכן אפשר לצבוע אותו בירוק. EV target, האלמנט שייצר את האירוע. לעומתו, EV current target, זה האלמנט שמטפל באירוע. אם הם שווים, אם זה אותו אלמנט יצר את האירוע ומטפל בו, אין לי הרבה מה לעשות, כי אז אנחנו מדברים על הקונטיינר. בכל מקרה אחר שהם לא שווים, אני אצבע את הרקע בצבע ירוק. התיקון הזה אפשר לי עכשיו שכל אחד מהאלמנטים הפנימיים ייצבו בירוק בעת שלוחצים עליהם, אבל הקונטיינר, אני יכול ללחוץ עליו כמה שאני רוצה, הוא לא ייצבע בירוק. עד לפה לגבי Event Bubbling, עוד כמה מילים מהשקפים לפני שנסיים. אז בתוך קוד שמטפל באיבנט, לפעמים אתם תראו שימוש במילה this. המילה this זהה לגמרי ל-current target. זה האלמנט שעכשיו מטפל באירוע שקרה. דבר נוסף, תאימות בין דפדפנים כמעט לא קיימת. יש דפדפן, אם אתם בונים אתר שאמור להתאים גם לאקספלוררים, אז אני ממליץ לכם לקרוא את המאמר הזה של PPK שקישרתי אליו פה מהשקף. יש שם הסבר מאוד ארוך איך אקספלורר ישן מתנהג בניגוד לדפדפנים החדשים, ומה תצטרכו לעשות כדי לעשות את ההתאמות. הלאה מכאן אתם יכולים להמשיך, מי שעדיין לא קרא את המאמר ב-MDN על איבנטים, אז זה הזמן לקרוא אותו. כל הקוד לדוגמה נמצא בגיטהאב, ותרגילים, אחרי שסיימתם בפעם הקודמת את שני התרגילים הראשונים, אנחנו ממשיכים לתרגילים 3 ו-4 בעמוד התרגילים. תודה רבה ונתראה בסרטון הבא.